חושב, הנחת יסוד שלו אומרת, בשביל להרגיש את התחושות הטובות שיש בהוואי, אתה צריך לטוס להוואי, שהגוף יהיה בהוואי, ואז שהגוף יהיה בהוואי, אז האני שנמצא בתוך הגוף בהוואי, גם הוא יענה בהוואי. אבל הוא שואל, האם אפשר לקצר את זה, האם אפשר איכשהו שהאני ירגיש משהו שקורה בהוואי, ושהגוף יישאר פה. רגע, אבל האני יהיה בהוואי? כן. כאילו הגוף יהיה פה, והאני המופשק יהיה צריך את זה. הוא לא אכפת לו, הוא אומר, יש תחושה שיש בהוואי, אפשר לחסוך ללכת לשם ברגל, אפשר לחוש להרגיש פה את מה שיש שם, זו השאלה שלו. אבל השאלה שלו היה... אתה רגע, שנייה. אם ממילא, אם אני אמור להישאר פה, אז מה זה משנה אם זה עם הגוף או בלי הגוף? הוא יודע שאם עכשיו הוא טס להוואי, בשמש, משתזף, כיף לו. הוא שואל, האם יש דרך שאני ארגיש בדיוק את אותה תחושה, בלי לטוס לשם? אז לא קשה לזה עם גוף בלי גוף. לא, למה הוא בהתחלה שאל עם גוף בלי גוף? כי הוא חשב, לא, כי הוא חשב שהתחושה תלויה בגוף. ואז הוא הניח, אז כאילו אז לכאורה, אז אם תלוי בגוף, אז אם הגוף לא שם אי אפשר, אז הוא אמר, אוקיי, אז אולי אפשר לבודד את העני מהגוף, ושאני אלך לשם ושאני ארגיש את זה בלי הגוף. אז ששאלתי אותו, למה אתה שואל את זה? אז התברר שהוא בכלל מנסה להביא משהו אחר, האם אני יכול להרגיש תחושה מסוימת בלי שהגוף פיזית יחווה אותה. בשאלה שלו היה גם אספקט אחר של סקרנות, לדעת אם הגוף לא מתקיים, אם משהו בו מתקיים אחרי מוות, למשל. מה? בעיניך, בעיניך. ככה אני, או הפריד בין אני מסוים לגוף, וכאילו... תראה, אז בשאלה שלו יש הרבה אספקטים, אבל כרגע הוא התייחס לבית מסוים. לא היה את האספקט הזה? תראה, יש את כל האספקטים, יש את כל האספקטים. הוא מבחינתו רוצה לדעת את כל הדברים האפשריים על האני ועל הנשמה ועל הגוף. כרגע שהוא דיבר מהיבט מסוים. זה כאילו איך ליהנות יותר כשאני פה ואני בנופש. לא, אל תזלזל בזה. לא, אני לא מזלזל, אבל זאת הייתה, כי אני שמעתי משהו אחר. אבל אני שאלתי אותו למה אתה שואל. אני שאלתי אותו למה אתה שואל את זה. השאלה אם הלכנו ברירת מחדל לקשור לכיוון הזה או לא, ולא הלכנו לכיוון השני. כי זה נשמע לי כמו אתה שואל אם יש נשמה בעצם. מחוץ לגוף. לא, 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 זה לא הייתה השאלה שלו. כי גם אם יש נשמה מחוץ לגוף, עדיין השאלה האם היא יכולה ללכת להוואי ולחוש את מה שחשים שם בלי הגוף. כן, אבל בשביל לדעת... זאת הייתה מהות השאלה. בשביל לדעת, כאילו יותר בשביל לדעת, כאילו מתוך פחד מוות. הוא כבר הניח, לא, הוא כבר הניח שיש נשמה, הוא התחיל את ההנחת יסוד שלו בה, אני מניח שיש אני מחוץ לגוף. והוא לא, ולצורך הדיון זה גם לא משנה אם האני הזה מתקיים אחרי המוות או לא, זה לא משנה. מה שמשנה זה האם האני הזה הוא יכול לחוש חוויות שאפשר לחוש אותם עם הגוף בלי להיות תלוי בזה שהגוף יחוש את החוויה הפיזית. נכון? יפה. איך מגיעים למצב הזה? איך עושים? אני אסביר לך. תקשיב. לך כרגע באופן יחסי קשה לחשוב שזה אפשרי. אתה חושב שזה אפשרי? אני שמעתי שזה אפשרי. יפה. אפשרי ברמה שאתה יודע איך לעשות את זה? לא. יפה. אוקיי, עכשיו, אתה חושב שאתה יכול, נגיד, לקום נניח? כן. כן, אתה חושב שזה אפשרי שתקום? כן. כן, עכשיו, אתה חושב שזה אפשרי שתחוש תחושות בלי שהגוף יחוש אותם? כן. אני חושב שכן. טוב, והאם אתה, האם הרמה של האפשרי או אותה אפשרי? האם כשאתה אומר, אוקיי, אני מבין שאפשרי שאני אקום, וכמו אני מבין שאפשרי שאני אחוש תחושות מסוימות בלי שהגוף יהיה בהוואי. אתה חושב שזה אפשרי באותה רמה? לא. טוב, זאת אומרת שגם כשאתה מבין שזה אפשרי, זה אפשרי, אבל פחות אפשרי. כן. יפה. אני נתתי לו דוגמה, גם כשהוא אומר, אני מבין שזה אפשרי, אבל יש רמה, כמה אתה מבין שזה אפשרי? יש בה אפשרי עצמו, יש עוצמות. עכשיו, אוקיי, אז אתה אומר כזה דבר, אתה אומר, עכשיו, למה קשה לך לחשוב שזה אפשרי? כאילו, למרות שאתה מבין שזה אפשרי, אבל קשה לך לחוות את האפשרות שבדבר, כי אתה לא יודע איך לעשות את זה. לא חוויתי את זה. כן, כי אתה לא יודע, כי אתה לא יודע פרקטית איך לעשות את זה עכשיו. עכשיו, למה קשה לך כרגע לחשוב שזה אפשרי? בגלל שאתה כרגע לא מבין מספיק טוב את החוויות שיש לך כרגע. זאת אומרת, מבחינתך כרגע, נגיד ברגע שאתה משתזף, נניח, אתה חושב שבאמת יש שם שמש, ושבאמת יש פה חול, ובאמת אתה שוחרר על החול, ובאמת השמש נוגעת לך בגוף, ובאמת הגוף מתחמם, ובאמת זה נעים, ובאמת... אתה חושב שזה באמת קורה כאילו. אז אתה אומר, רגע, אוקיי, זה באמת קורה, אבל לדמיין שזה קורה, זה לא באמת קורה. אוקיי?
ואז אתה בעצם יוצר הפרדה אצלך בין מציאות לדמיון. אתה אומר, זה מציאות, זה דמיון. אז אם אני לא במציאות הזאת, איך אני יכול לחוות את זה? אני רק יכול לדמיין את זה, אבל זה לא יחזק מהמציאות. אבל אם אתה תעמיק לתוך החוויה הקיימת כרגע, אם אתה לתוך החוויה תיכנס להרגיש שאתה משתזף בשמש, תנסה להבין מה קורה שם בעצם. למה אני נהנה כשאני משתזף בשמש? מה קורה שם? מה באמת קורה? באמת יש פה שמש? מה זה שמש? האם השמש נמצאת שם? האם השמש נמצאת פה? איפה השמש נמצאת? מי אמר שיש שם? האם יש שם שמש או אני רואה שיש שם שמש? או אני חושב שיש שם שמש? או אני חושב שאני רואה שיש שם שמש? כל הדברים האלה, אם אתה תתעמק בהם, אתה בסוף תגיע למסקנה שכשאתה משתזף בשמש, זה בעצם אתה מדמיין שיש שמש, וזה דמיון רק יותר חזק. אומרת, מבחינתך כל הדברים הממשיים יהפכו לאבסטרקטים לצורך העניין. זאת אומרת להגיד, זאת אומרת שמבחינתך אני מחזיק כיסא, זה יהיה בעצם, אני חושב מאוד חזק על כיסא. כאילו, אבל זה לא באמת כיסא. איפה הכיסא? אתה יכול להוכיח שיש פה כיסא? אתה יכול להגיד שאתה מאוד מרגיש את הכיסא, אבל אתה מאיפה שהוא נמצא פה, אתה לא יכול לדעת. עכשיו, אם אתה תראה את הדברים ככה, אז מבחינתך הממשי הפך להיות בלתי ממשי, משהו כזה, ואז ממילא הכל עבר בעצם לממד של מחשבה. עכשיו, ברגע שזה עובר לממד של מחשבה, אז אם היית רוצה, היית יכול לחשוב מספיק חזק על מה שאתה רוצה שיקרה ולחוש אותו. עכשיו, תכף אני אסביר למה זה גם לא עובד הרבה פעמים. עכשיו, אבל מה שאני בא להגיד זה כזה דבר, אם אתה כרגע מבדיל, מבחינתך מבדיל בין אני יושב לבין אני חושב שאני יושב, אז אתה אומר, אז איך אני יכול להרגיש שאני יושב אם אני לא יושב? אבל אם היית מבין ש... אני רואה, זה בעצם אני חושב שאני רואה, אני זה, זה אני חושב ש, אני חושב ש... שזה בעצם אומר שכל החושים שלך זה רק מחשבה. זאת אומרת, חושים, חוש, אני מחזיק, נוגע, זה מחשבה. אז למה קוראים לזה חוש? כי זה מחשבה מאוד חזקה, היא כל כך חזקה שאמרו זה חושים. אבל זה גם מחשבה. זה לא מעבר למחשבה, אוקיי? עכשיו, אם היית מבין את זה, אז ממילא גם אם היית חושב על משהו שקורה, גם היית יכול לחוות את זה בדיוק כמו הזה, כי לא היה לך כבר את ההפרדה בין המציאות לדמיון. עכשיו, למה אם אתה תנסה לעשות את זה מאוד יכול להיות שזה לא יצליח? למה אם אתה תדמיין, זה לא יצליח? התשובה היא כזאת, אם עכשיו נגיד, נניח שאתה כבר תבין את זה, נניח שתתחיל לדמיין. עכשיו, מה שיקרה ברגע שאתה תתחיל לדמיין את עצמך על החוף והוואי וכו' וכו' וכו', אתה תתחיל להרגיש את זה. אבל כדי להרגיש בדיוק את זה, אתה צריך לדמיין את זה חזק, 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 עד כדי כך שאתה אפילו לא תראה את הקיר, לא תראה כלום. אבל אתה מפחד לעבור לשם. אתה אומר, כן, אבל אם אני אדמיין שם, אני לא רוצה לחזור לפה. אז אתה רוצה לחזור לפה, זה בעצם אתה אומר, אני לא רוצה להיות שם, עד הסוף. אתה לא רוצה להיות שם עד הסוף, אז איך תרגיש את מה שקורה שם? אוקיי. הבנת? כן. זאת אומרת, במשל, רבי נחמן, שאמר, אם תפתח את היד ויהיה לך כסף ביד, כלומר, אם תפתח את היד ותגיד, אני בטוח שיהיה לי כסף, יהיה לך כסף. אוקיי, אתה יכול ללכת לקנות עם זה במכולת. עכשיו, מה הבעיה? שאתה לא מאמין לעצמך. ואתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה שאני רק מאמין בזה. אוקיי, אז אתה בעצם לא מאמין לעצמך. שאתה לא מאמין לעצמך, זה לא יעבוד לך. אבל אם באמת אני מאמין, אומר, יש, ולמה? שכשאתה תלך למכולת, תגיד, בוא ננסה, אני אאמין שיש, ואני אלך ונבדוק אם הוא אפשר לשלם לו. כן, אבל מה שקורה, אתה בודק. למה אתה בודק? אתה לא, כי אם יש לך כסף, אתה לא אומר, רגע, בוא, אני רק מאמין, בוא נראה מה אני יכול. לא, יש לי כסף, אין פה ספק. אתה מבין? אבל אם אתה מתחיל להטיל ספק לו, אני אאמין שזה וזה וזה. עכשיו, אז למה זה טוב? שאם יום אחד תחליט שאתה אומר, אני רוצה לעבור לשם, ולא רוצה לחזור לפה, ולא משנה לי כלום, ותנהל על זה, ותהיה מוכן לוותר על מה שיש פה, זה יעבוד לך. יש מישהו שניסה כך? לא חזר? יש דבר כזה? את רק חושבת שאת פה, את בכלל נמצאת במקום אחר ואת מדמיינת שאת פה. זה עובד לך עכשיו. מה אכפת לי? מה אני שואלת רציני, כאילו, אני שואלת רציני, האם זה באמת מה שאתה אומר? עכשיו, האם יכול לקרות דבר כזה? כן. מה כן, מה, זה כמו שנגיד, יש גן עדן. מישהו חזר משם? כן. אז כשאתה מוביל מישהו ואתה עובד עם תמיד ותמיד, ולא תספק, לא תלך באמת לבדוק, אני עכשיו בודק אם יש לי, כי אני יודע שיש לי. אוקיי? אז החזרת את הבן אדם, להגיד, לפתוח את היד ולהגיד, יש לי כסף, זה בעצם להיות מוכן להשתגע.
ובעצם להגיד אין שום משמעות למה שאני רואה, אני אחליט מה אני רואה. בדיוק, אוקיי. אבל מה יכול להיות? יכול להיות שכבר כרגע כשאת רואה אין כסף ביד, ובעצם, לא, זה בעצם את מדמיינת שאין כסף. זאת אומרת, יכול להיות שיש לך את האופציה לדמיין שיש או שאין, ואת אומרת, אוקיי, ואני אגיד שאין. זאת אומרת, יכול להיות שכבר כרגע את במצב הזה, זאת אומרת, כבר כרגע את במצב שאת בוחרת מה לראות. אתה אומר, אוקיי, אם אתה ממש ממש תאמין... יכול להיות שאת בוחרת מה לראות. כשאת רואה מולך קיר, יכול להיות שאת עכשיו מחליטה לראות פה קיר. אוקיי, זה... אני יכול לשאול, אבל למה שאני אחליט לראות פה קיר? לא על זה נדבר. אני מדברת על זה שאם אני מאוד מאוד מאמין, ולא שלי ספקות... לא, לא, לא. מאוד מאוד זה לא מספיק. עוד יותר מאוד. לא, לא. יש או מאמין או לא מאמין. אני לא יודע מה זה מאוד מאוד או יותר מאוד. אני ממש ממש... יש או שזה בלב שלם או שלא. בלב שלם אני יודעת שאני עכשיו בהוואי. כן. זהו. אז אתה אומר, אז כאילו, זה אפשרי דבר כזה כאילו? כן. איך אתה יודע שזה אפשרי? היה מישהו שם בהוואי ולא חזר יותר? כן. מה כן, מי? אלה שבהוואי. תקי. זה בדיוק כמו גן עדן. נניח. איך אני יכולה לבדוק דבר כזה? אבל אתה צריך להיות משוגע בכל הרמות, לא רק בזה של הוואי. בקטע של אתה, כל דבר שאתה מאמין שאתה רוצה, קורה, לא רק הוואי. אתה לא יכול לעשות תרגיל רק על הוואי. איפה פה הבעיה הטכנית? הבעיה הטכנית שאם אתה לא תאמין למה שקורה פה, אז למה שאתה תאמין שאתה בהוואי? ואם אני אומר, אם אתה נגיד תגיד לצחוק, אני שכנעת אותי שאני לא פה, שאני בהוואי. אז בשביל להתעלם ממה שקורה פה, אתה צריך להתעלם מהחושים. להתעלם, אם אתה מתעלם מהחושים, אז, ואז, אז למה שתחשוב שאתה בהוואי, כאילו? אני מתעלם מהחושים בנקודת הזמן הזו, אז אני בבעיה רצינית. אה? אני לא מבין. אז זה בעיה רצינית. אז מה עושים? מה עושים? הולכים עוד פנימה. למה אתה רוצה להרגיש שאתה בהוואי? זאת הסיבה. יש דרך פשוטה, תפסיק לרצות להיות בהוואי. בקיצור, נראה לפנטז, מה? יש לך בעיה עם זה שהוא מפנטז? אני רוצה לחנות. לי אין בעיה? אני מספיק מפנטז, לא צריך לחנות. לא בסדר. אני רוצה לחנות. אז אולי תמצא, יפה, אז אולי תשאל את עצמך, מה יש בהוואי שאין פה? ובוא תנסה להביא את התחושה של הוואי לפה. אפשר להגיע, אבל אז אני כאילו מרמה את עצמי. אני רוצה להיות בהוואי. מה יש בהוואי שאין פה? נופים אחרים, לא משנה. נופים אחרים? מה לדוגמה? תראה, נניח שאני רוצה, החלטתי לטייל בעולם, לראות את כל העולם. את כל העולם, מה עם הכוכבים? כן, גם, נגיד. מה עם הגלקסיות? גם. איך אבל? אני רוצה להיות בגלקסיה X. ואני לא יודע פיזית איך לעשות את זה. טוב, בוא נדבר על זה שנייה, בוא נדבר על זה שנייה, תקשיב, בן אדם רוצה לטייל בעולם. מה השכל של לטייל בעולם? למה אנשים רוצים לטייל בעולם? מה יש בלטייל בעולם? יפה, בדיוק. אז בעולם יש דברים שאתה חושב שאין פה. ובעיניך עכשיו, זה בן אדם להגיד, מה זאת אומרת, חושב, אין פה. אוקיי, הוא אומר שאין פה, נגיד שאין פה. ואז הוא נוסע לשם, הוא רואה שם משהו, למה הוא נוסע לשם? כדי לחוות את החוויה שמתעוררת בו. זאת אומרת בעצם, שמה זה לטייל בעולם? זה בעצם רואה שאני רוצה לחוות דברים חדשים. לגמרי. זאת אומרת שאם אתה רוצה להקיף את הטיול בעולם, אתה בעצם צריך לחוות את כל החוויות האפשריות. או, אפילו לא לחוות. נניח שהיית מטייל בעולם. כן. וטיילת בכל העולם. יש לך 10,000 שנה לחיות, וטיילת בכל העולם, גם בעולם בשמיים, וגם בתת-קרקעי, וגם בזה הכל. עדיין יש מקומות, נגיד, שאתה תגיד כן, אבל לא טיילתי בעולם במובנים נוספים. לדוגמה, לא חוויתי חוויות מסוימות. כאילו כיום, בן אדם אומר, אני רוצה לטייל בעולם, במובן של אני רוצה לנסוע לשם. אבל אני אומר, נניח אם מישהו כבר היה בכל העולם, אז הוא אומר, טוב, תביא לי ריגוש חדש, אני רוצה לחוות חוויות חדשות וכו' וכו'. תביא אותם בעצם, ואני חדד יותר, שאם אתה תמצא את החוויות, אתה גם תתחיל להגיד, אוקיי, יש חוויות רעות שעוד לא חוויתי. אם אתה תמצא את החוויות הטובות, אתה תגיד כן, אבל יש איזה חוויה רע שעוד לא חוויתי, אתה עוד לא חוויתי ששוברים את האצבעות. חייב לחוות את זה. כן. אוקיי, ואז תהיה לך בעיה, תגיד אם ישברו לי אותם, אז אני לא יכול אחר כך לחוות, זה שיש לי אותם. וכולי, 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 וכולי. בכל מקרה זה אומר ככה, שאם אתה נגיד רוצה לטייל בעולם,
אתה בעצם אמור לטייל בכל סוגי החוויות האפשריות. עכשיו, איך בן אדם יכול לטייל בכל סוגי החוויות האפשריות? אם תבין שמה שמייצר את החוויה זה צורת ההסתכלות שלך על הדבר, תראה, מה מייצר חוויה? צורת הסתכלות על דבר. עכשיו, אז תגיד, אוקיי, אם זה ככה, אז למה דווקא כשהוא מטייל הוא חווה את זה? תשובה. כשאתה הולך, נגיד, לים, אתה חווה תחושה של... קרירות נעימה. תחושה של קרירות חופש, נגיד. למה? כי הים הוא, נגיד, מרחב פתוח, פתוח זה ההפך של המשרד, ואז אתה חווה חופש. ובעצם הים הוא רק היה משהו ויזואלי שעשה לך טריגר במחשבה, להגיד, אני חופשי ולכן היה לך טוב בים. זאת אומרת שאם בעצם היית מצליח לחשוב אני חופשי, היית יכול במשרד לחוות את הים. לצורך העניין. אוקיי? מה זה בעצם אומר? שאם היית יודע איזה נקודת מבט מייצרת איזה חוויה, והיית יודע איך להגיע לנקודת מבט הזאת, או מה האמת של נקודת המבט הזאת, בעצם היית יכול לייצר כל חוויה שאתה רוצה בלי לנסוע לשום מקום. עכשיו, רבי נחמן אומר ככה, כל הנסיעות שהאדם נוסע, הם בגלל חסרון אמונה. כל בן אדם שנוסע לאיזה מקום זה בגלל שאין לה אמונה. למה? למה? זאת אומרת, כי אם אתה באמת מאמין באלוהים שנמצא פה ושהכל טוב פה, למה אתה צריך לנסוע לשם? למה? אני הולך לחפש את אלוהים כשאני נוסע את אלוהים? את לא הבנת. חסרון אמונה במובן של כל... את לא מאמינה שטוב. את... נגיד, אמונה במובן של אני לא מאמינה שהמציאות טובה. כי אם את מאמינה שהמציאות טובה, למה צריכה לנסוע לשם? מה יש שם שאין פה, במובן הזה? עכשיו, אני פעם, אם אתם זוכרים, הייתה פעם שאלה של למה מישהו שיכול להרגיש תחושה מסוימת פה שיוצא לנסוע לשם. זוכרים פעם שדיברנו על זה? אתה זוכר? מה הייתה התשובה? הייתה שאלה כזאת, למה מישהו שיכול לייצר כל תחושה שהוא רוצה בכל מקום שהוא רוצה, אף על פי כן הוא ייסע לטייל שם. מה הייתה התשובה? מישהו יכול לספר לחברים. הוא יכול את התחושה של לספר לחברים, הוא יכול להשיג אותה גם בלי לספר לחברים. את התחושה של להפיק את השיערום, הוא יכול גם בלי לנסוע לשם. אז למה שהוא רוצה לנסוע לשם? כי? שמה? כי הוא תלוי איזה רמה שבמפשטות רוצה להגיע, לחוות אותה. אז למה שהוא רוצה לנסוע לשם? חסר לו משהו. לא חסר לו כלום, הוא יכול הכל לחוות פה. אף על פי כן הוא רוצה לנסוע לשם. שם הוא יכול לחוות אותה ברובד חיצוני. אבל למה שהוא ירצה רובד חיצוני? הוא יכול לחוות את אותו רובד חיצוני פה בלי לנסוע לשם. כי הוא רוצה להיווכח שזה אכן הוא צודק. הוא בטוח שהוא צודק, הוא לא כמוך, אם הוא חווה, הוא חווה, הוא לא צריך לנסוע לשם בשביל לגלות שהוא צודק. הוא יודע שהוא צודק וזהו. זה כמו שלא נברא את העולם, שהוא מושלם, ובכל זאת נברא. נכון, מה השכל שבדבר? שאם אתה תגיע לפרספקטיבה, שאתה נגיד מייצר לעצמך את החוויות, אז בעצם אתה תחווה את החוויות עצמם אחרת. כן, כי כרגע כשאתה חווה משהו זה כאילו בא מבחוץ, זה כאילו אמיתי. כן, משהו כזה. אתן לך דוגמה, נגיד שאתה היית יכול לייצר עבור עצמך להיות במשרד ולהרגיש שאתה בים. אבל אז כבר המשחק היה מאבד את המשמעות שלו, כי אז כאילו, אוקיי, אז כאילו אני בוחר להרגיש את זה, אני בוחר להרגיש את זה, אז כאילו אז מה המשמעות של המשחק? כן. לכן אתה כאילו כדי לשחק, ולמה שהוא ירצה לשחק, זו שאלה אחרת, אבל כדי לשחק, אתה אומר, טוב, בוא נאמין שפה זה משרד, בוא נאמין שפה זה ים, ובוא נגיד שבים זה ככה ופה זה ככה. אבל מצד האמת בתוכך, אתה לא צריך לנסוע לים, אתה יכול גם פה להרגיש את מה שאתה מרגיש בים. אז זה באמת רק עניין של מחשבה? של צורת חשיבה על המציאות. אז לא באמת. זה לא אותה חוויה. אותה חוויה, אותה חוויה. אז מה ההבדל? מה ההבדל בין מה למה? בין הים לפה. אם אני יכול לקבל את החוויה, שם לא יכול, אתה לא נמצא לשם. אני מסביר לך, יש את הנושא של הצמצום. אתה אומר לעצמך כזה דבר, נגיד שאתה יכול בתוך המשרד, במשך יום עבודה, לחוות פרספקטיבה של אני אלוהים והכל כרצוני וזה. אתה יכול, אם אתה רוצה, אתה יכול, אין בעיה, אתה לא צריך לנסוע לאן בשביל זה, אתה יכול גם פה. אלא מה, שאז איך אתה יכול לשחק? כאילו, כל הרון של המשחק זה... אני אצמצם את עצמי, אני אגיד שאני לא אלוהים, ואז אני אוכל להגיד, זה כרצוני, זה לא כרצוני, זה ככה, זה ככה. למה לא לשחק? יפה, ולמה לא לשחק? לא, אני לא הבנתי את זה, זה עצמי. נו? כאילו, אתה אומר שיש לך איזה חסרון אחר. אני מסביר לך שבעיקרון, אתה יכול להשיג כל תחושה בכל מקום.
אבל זה לא, זה לא גם מדויק. לא, זה מדויק. אתה יכול לשים כל תחושה בכל מקום. מצד האמת, לא. אתה יכול לשים כל תחושה בכל מקום. אז למה לנסוע לים? מצד השכל אין איזה תשובה. נסביר לך הסבר שאולי ישמע לך הגיוני. כמו נגיד, אם אלוהים יכול לעשות הכל, אז למה שהוא יעשה משהו? למה אתה צריך לעשות משהו? תשיג את מה שאתה רוצה בלי זה. אותו שאלה. תשובה היא שמצד האמת אין שאלה בכלל, למה? כי אתה בכלל מניח שזה שונה מפה וזה שונה מפה. מצד האמת בכלל אין הבדל בין שם לפה, אז בכלל לא יותר חשש נסיעה, אם לא יותר חשש נסיעה, אתה צריך לשאול למה נסעתי לשם. אז תשאל שאלה אחרת, אז אם אין נסיעה, אז למה אין נסיעה? למה הוא לא נסע לשם? מצד האמת אין הבדל בין לנסוע ללא לנסוע ועוד כל מיני דברים כאלה, ואז אין שאלה מלכתחילה. בוא נחזור אליך, אוקיי? מה אתה עושה כדי להרגיש שאתה בהוואי בלי להיות בהוואי? אז אני מסביר לך. אתה שואל את עצמך, אם הייתי בהוואי, מה הייתי מרגיש? X. יפה. למה כשהייתי בהוואי הייתי מרגיש את ה-X הזה? למה? זה יכול להיות שאני רוצה להרגיש את ה-X הזה שם. לא, אבל למה דווקא ה-Y גורם לך להרגיש את ה-X הזה? בגלל השוני, בגלל הנפרדות. מה שפה זה... מה לדוגמה היית נגיד מרגיש בהוואי? נניח. חופש, נניח. ולמה אם אתה אישית היית בהוואי, היית מרגיש חופש? לדוגמה. כי כשהיית בהוואי, לא היית באותו בוקר במפעל. נניח. עכשיו, מה האמת? למה אתה מרגיש חופש כשאתה לא במפעל? מה, עצם זה שאתה פיזית במפעל, זה גורם לך להרגיש חוסר חופש? או בגלל שכשאתה במפעל אתה... חצים. איפה ראית פעם לחצים במפעל? זה מה שאני מדמיין לעצמם. זה מה שאני מדמיין. זה לא בדיוק מדמיין, כי במפעל יש דברים מסוים שאתה מזדהה איתם. זאת אומרת, שלא יצויר שהיית קם בבוקר ואומר, אבא אני נוסע להוואי. איפה הוואי? נמצא במפעל. ואתה נוסע להוואי. עכשיו יש לי שאלה. אני איך נגיד שאתה נמצא בהוואי, מה קורה עם הבעות שיש במפעל? אתה אומר, לא מעניין אותי. נכון? כי אם זה מעניין אותך, זה לא עזור שאתה בהוואי. אז יפה, אותו דבר אתה יכול להגיע למפעל בבוקר ולהגיד אני בהוואי, לא מעניין אותי מה קורה פה. אותו דבר. אתה אומר, לא, אבל מה הבעיה? אז למה אתה לא עושה את זה? אתה אומר, כן, אבל אם אני אעשה את זה, אז אני כבר לא יודע איפה הגבול, כאילו, איפה הגבול, אז אני יכול, כאילו, אז מה קורה? לכן כאילו עושים סדר, לא, פה נגיד נזדהה, פה לא נזדהה. אבל ברמת העיקרון, אם היית רוצה, אתה אומר, אני היום בחופש, אני בא למשרה, אני בא למפעל סתם, בשביל ככה, בא סתם, לראות תיירים, לראות אנשים עובדים. אפילו תרגיש יותר בחופש, תראו אותם עובדים ואתה לא עובד. תבוא, תלך, תסתכל, מה הוא עושה, אני לא עושה, אני לא צריך כלום, לא רוצה כלום. זה הכל במשחק. במוח. עכשיו, אלא מה, שאם אתה תסמוך רק על המוח, אז אתה תחווה את המשחק אחרת. או מהיבט מסוים אתה תחווה, כן. אם אתה תגיד, טוב, אז אני אעצר לעצמי את התחושות, אז כבר גם תהיה משמעות שונה לחיים. כי אז כבר לא כעסת, כבר לא גרמה באמת אוהב, לא באמת תסנה וכו' וכו'. ואז אנשים יחשבו שאני צריך להיות במקום אחר. לא בהכרח. אנשים יחשבו ש... אתה תחשוב שהם חושבים שאם תרצה, אתה תחשוב שהם מכתירים אותך למלך, מאוד בחדר פרטי, בגדים לבנים. לא, יכול להיות שישימו אותי במקום אחר. אתה תחליט איפה מסיימים אותך. אם אני לא אזדהה איתה, פתאום אני אתחיל... להתנהג בצורה מוזרה. בצורה שתראה להם מוזרה, להם או בצורה מוזרה. שאתה חושב שנראית להם מוזרה. כן, אז... זה מה שיכול להיות. יכול להיות אולי זה מה שעוצר אותנו, אותי, מלהתנהג בצורה שונה מהמקובל. שנראית לך כמקובלת. כן. בוא נחפש משהו עוד אחד מרבי נחמן. בוא נראה. יש, אז כתוב, מה כתוב בתנ״ך? בוא נחפש את זה. כתוב, ויחד יתרו על כל התורה, על כל הטובה. כתוב ככה, כתוב בליקוטי מוהר"ן בחלק ב' בתורה ל"ד, בואו נפתח את הספר,
עכשיו, מה ההיגיון אם יש לי את זה למסך? מה ההיגיון לפתוח את הספר? מסך. אם יש לי את זה פה, אז למה לפתוח את זה מפה? מה השכל שבדבר? יותר ברור, יותר גדול. יותר ברור, לא, הפוך, פה אני יכול להגדיל, פה אי אפשר להגדיל. זה סיבה אחרת, כי פה אני יכול לראות מה כתוב לפני ואחרי, ואני מחפש גם משהו שכתוב לפני ואחרי, ושם לא בטוח שיש את הכפנון נקס, דה בק, אז... אוקיי, בואו נחפש פה, אוקיי. הנה, יפה, זה מה שרציתי למצוא. אז בליקוטי מוהר"ן בחלק ב' בתורה למד ד' אז רבי נחמן אומר כך, כתוב בתורה, ויחד יתרו על כל הטובה. שמח. יתרו שמח, אז לא אומרים ויחד, מה זה ויחד? ויחד, אז הפירוש אומר שנעשה בשרו חידודין לחידודין, כאילו מרוב שהוא שמח, הוא כאילו יצמרמורת, כמה שהוא היה. בכל מקרה, רבי נחמן אומר ככה, אצל סתם בני אדם, אצל סתם בני אדם, איזה זלזול, סתם בני אדם, אין השמחה של כל הטובות ביחד. אין השמחה של כל הטובות ביחד. כשהם שמחים, הם לא שמחים מכל הדברים הטובים ביחד. מה זה אומר? יש חילוקים רבים בעניין השמחה. למשל, כשבאים אצל חתונה, כשהולכים לחתונה, לאירוע, יש מי ששמח מהאכילה שאוכל, דגים ובשר, ויש אחד ששמח מהכלי זמר, ויש אחד ששמח מדברים אחרים, ויש אחד ששמח מהחתונה. כגון המחותנים, שהמחותנים לא שמחים בגלל האכילה ושתייה, שמחים בגלל החתונה. בקצה של החילוקים, אבל אין אחד שיש שמח מכל השמחות ביחד, אין מישהו שהוא שמח גם מזה וגם מזה וגם מזה, הוא לא שמח מהכל. וגם, ואפילו מי ששמח מכל הדברים, ואפילו יש מישהו שאומר, לא, אני נהניתי גם המוזיקה וגם האוכל וגם מזה וגם מזה, אפילו, אף על פי כן, אין השמחה מכל הדברים ביחד, אבל אתה לא באותו רגע נהנה מכל הדברים ביחד, רק מכל אחד בפני עצמו בזה אחר זה. אתה נהנה ממשהו ואחר כך אתה נהנה מעוד משהו וכו'. גם, יש אחד שאין לו שום שמחה כלל, לא מן האכילה ושתייה ולא משאר דברים, ועד רבה יש לו קנאה וצער שהוא מקנה על השידוך, על זה, על שזה מסליח מזה. יש אחד שהוא בכלל גם שמח מזה ולא שמח מזה וכו'. אבל שלמות וגדלות השמחה היא, אבל מה זה שמחה אמיתית? שמחה אמיתית היא מי שזוכה לשמוח מכל הטובות ביחד. זה רק אם אתה יכול לחבר את כל ההנאות שיש בעולם לרגע אחד ולחוש את הרגע הזה. אוקיי, וזה אי אפשר, אבל איך אפשר? כאילו, אני לא נמצא בהוואי, ואם אני נמצא בהוואי אז אני לא יכול לנות מזה שאני רואה שהעובדים עובדים במפעל. אם אני פה, אז אני לא יכול לנות מהחופש, אם אני זה, אני לא יכול לנות מזה. מה עושים? אתה רואה, שאלו את זה לפניך כבר, אז מה עושים? וזה אי אפשר כי אם כשמסתכל למעלה על כל הטובה. דיינו על השורש שמשם ממשכים כל הטובות. זאת אומרת, יש כאילו שורש, כאילו, אם תשאל את עצמך למה זה עושה לי טוב, למה זה עושה לי טוב, למה זה עושה לי טוב, נסתכל על השורש של זה, ולמעלה תראה משהו מסוים, ואם תגיע אליו, אז אתה יכול במכה אחת לחוות את כל ההנאות. דיינו השורש שמשם ממשכים כל הטובות, ואז בשורש הכל אחד, ואז שמחתו מכל הטובות ביחד, ואז השמחה גדולה מאוד ומהירה באור גדול מאוד, כדי הכלליות שנכלל שמחה בחברתה נגדל ביותר אור השמחות. וכו' וכו' וכו'. עכשיו הוא אומר, וזה נקרא ויחד יתרו, מה זה ויחד יתרו? שבבת אחת הוא שמח מהכל ביחד. זה אחד. עכשיו, בואו נראה. אוקיי. זאת אומרת במילים אחרות, כמעט, כמעט בכל דבר, כאילו, ואני מתחילה לצמצם, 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 להגיע לנקודה הזאת, אז אין הבדל בין טוב לרע, ואז הכל בסדר. פה הוא לא אמר את זה, זה נכון מה שאת אומרת, אבל פה הוא לא אמר את זה. כי אם אין הבדל בין טוב לרע, מה זאת אומרת, הכל בסדר? לא, אתה נהנה כבר, זהו. מה שהוא אמר פה זה חצי נכון, חצי לא נכון. כאילו, זאת אומרת, זה נכון, אבל זה אם אתה עולה למעלה, אבל לא עד הסוף. כי אם אתה עולה עד הסוף של הסוף של מעלה, אתה כבר גם לא יודע מה זה טוב ומה זה רע, ואז אם אין טוב ורע, אז גם אי אפשר לשמוח מכלום. אבל אף על פי כן, כשאתה עולה למעלה, יש לך את האופציה לשמוח מהכל בבת אחת. מה אתה מבין לגביך, לגבי השאלה שלך? ירצה לי החשק לצור להוואי כבר. ירצה לך חשק לצור להוואי, אבל לא ירצה לך חשק לקבל את התועלת שיש בהוואי. כן, זאת אומרת, אני מבין שניתן להשיג את מה שביקשתי, גם לי לעשות את המאמץ הזה, לצור להוואי, מאמץ כל הטיסה וכל זה, וגם... אני לא חייב אולי אפילו לצאת מהגוף על מנת לחוש את זה. אני יכול לחוש את זה פה, אם אני אעשה דברים מסוימים. כן, אם אתה תגלה
ומה זה לא פרקטית? ופרקטית מה לעשות? לשאול את עצמך, אוקיי, אני רוצה לנסוע לוואי כי בוואי יש לי תחושה כזאת וכזאת. למה בוואי אני מרגיש את התחושה הזאת? את התחושה הזאת להשיג בלי להיות תלוי בוואי. זה בדיוק כמו שאמרתי לה, למה כשהלקוח לא מאחר עושה לך טוב? כי לפעמים את זה תשיגי בלעדיו. זה אותו דבר, זה אותו תשובה. מה אתה רוצה להגיד? אני חושב שהוא הגיע להוואי. לתחושה של הוואי בלי להיות בוואי. ואז הוא הגיע לשם עם הגוף. הוא רואה שזה לא משהו חווה. איך הוא מתמודד עם זה? לא הבנתי אותך. אתה אומר, מה יקרה אם הוא דמיין שהוא בהוואי והיה לו כיף, ואז הוא הגיע להוואי וראה שזה לא בדיוק אותו דבר. זה מה שאתה אומר? לא דווקא כיף, כאילו, לא חווה את איך שהיה מציאות, איך שהיה מציאות באמת. זאת אומרת, החוויה שלו, החוויה שלו שהוא חווה לבד, לא תואמת בחוויה במציאות. איך הוא מתמודד עם זה? זה אומר, זה אומר שזה שהוא נסע להוואי וראה שיש לו שם תחושה שונה מהתחושה שהוא דמיין שיש בהוואי, שונה במובן אפילו יותר טובה נגיד, זה אומר שהוא לא דמיין מספיק טוב. זה אומר, לא, אתה תעשה בדק בית, כנראה שלא הצלחת לייצר את התחושה מספיק טוב. זאת האמת, אבל מה לעשות? זאת האמת, זה כמו שמישהו אומר, טוב לי עם עצמי, ואז פתאום באה מישהי ואומרת לו שהיא אוהבת אותו, ואז טוב לו יותר. היי, אבל איך טוב לך יותר? אמרת לו שטוב לך עם עצמך. אמרתי לו, מה קרה? אלא מה, ואז פתאום היא אומרת לו שהיא לא רוצה אותו, אז הוא מרגיש רע. רגע, אבל קודם הרגשתי טוב, אז איך יכול להיות שהיא אומרת לי שהיא לא רוצה אותו, אני מרגיש רע? אלא מה, שאתה חשבת שאתה אוהב את עצמך, אז פתאום באה בחורה וראתה לך שאתה יכול לאהוב את עצמך יותר. ואז אתה אומר, כן, אבל למה קודם, למה אני לא... ואז היא אומרת שהיא לא רוצה. ככה זה עובד. זה אותו דבר, אתה חשבת שטוב לך פה, ואז נסעת לוואי, אז ראית תחושה אחרת, ואז אמרת, רגע, אז למה, ואז חזרת מהוואי, ואז אמרת, למה אין לי פה את התחושה של הוואי? זאת האמת. ומה המסקנה? שהוא עדיין לא שולט? המסקנה היא שאלת בלף, כן, המסקנה היא שאלת בלף. אז הוא צריך עוד פעם לתרגל, הוא עוד לא שם. נכון, ואם היית מגיע למצב שאתה פה יכול לחוות את התחושה של הוואי, אז היית יכול לבחור האם אני רוצה לטוס להוואי, סליחה, האם אני רוצה לחוות פה את התחושה הטובה שאני חושב שאני אחווה שם, או שאני רוצה לבחור לא לחוות פה את התחושה הזאת ולחוות אותה שם, דווקא שם. עכשיו, עוד שאלה. על זה. בואו נגיד שיש מקום שנקרא XYZ. שלוש שמות. XYZ זה שם אחד. הבנתי, הלאה. עכשיו, הוא רוצה לחוות איך זה ב-XYZ, בלי שהוא בכלל יודע. לא מודע. אני הבנתי, אתה אומר, מה קורה אם יש מקום, הוא אומר, אני רוצה לדעת איך ירגיש לי קשה. נכון? זה מה שאתה אומר. זהו, זה נתקע בקשה. הוא אומר, נניח שיש מקום שאומר, אני רוצה לנסוע לשם כדי לדעת איך זה מרגיש שם. אז מה האמת? אז לכאורה, אז מה אפשר לי, איזה, מה תייצר, איזה תחושה תייצר, נכון? ומה התשובה? מה התשובה? הולכים למהות של הדבר. כשמישהו אומר, אני רוצה לנסוע לשם, כדי לדעת מה מרגישים שם. למה מרגיש אותו ולמה אתה רוצה לדעת מה מרגישים שם? כי לא, כי יש משהו ספציפי שחסר לך פה, שאתה חושב שאולי שם תקבל את זה. נגיד שמישהו אומר, אני רוצה לדעת למה, אני רוצה לדעת איך ירגיש לי כשאני אהיה שם. למה אתה רוצה לדעת איך ירגיש לי כשאני אהיה שם? כי אתה אומר, כן, כי אולי שם יש משהו ספציפי שאני ארגיש שאני אותו פה. ואז צריך לשאול, מה חסר לך פה שאתה חושב שיכול להיות שם? שגיד, כן, כי שם אולי אני ארגיש יפה, אז את זה תרגיש פה. לא, כי שם אולי אני ארגיש את זה ואת זה, אז את זה תרגיש פה. אתה הבנת את התשובה? זה אומר, עוד פעם. אבל אין לי, אני לא יודע. רגע, הוא... לא, בשאלה שלנו שואל. אם בן אומר, אני רוצה לנסוע לסין, כדי לדעת, למה אתה רוצה לנסוע לסין? אז אם הוא אומר לי, כדי לצאת לחופש, אתה אומר, אוקיי, אז נגיד לו, תדמיין פה את החופש. אבל אומר, אני רוצה לנסוע לסין כדי לדעת איך זה בסין. אני אשאל אותו, תגיד לי, ולמה אתה רוצה לדעת איך זה בסין? אני אתן לך דוגמה, נגיד, תגיד לו, איך כי עוד לא הייתי בסין, ואני רוצה לדעת איך זה להיות בסין. אז תגיד לו, יש עוד דברים שלא עשית בחיים. אתה פעם ספרת 100 נמלים? לא, למה שאני אספור 100 נמלים? ואתה יודע איך זה מרגיש לספור 100 נמלים? כן, זה משעמם. איך אתה יודע? אתה לא ספרת אותם. תראה איך זה מרגיש. לא, עזוב, מה זה ייתן לי? ומה ייתן לך להיות בסין? לא, שם אולי תהיה לי תחושה אחרת. איזו תחושה אחרת אתה חושב שתהיה לך שם? מה יכול להיות שם?
מה יכול להיות שם? ואז הוא ייתן לך טווח של תשובות. הוא יגיד לך, אוקיי, כי שם אולי אני ארגיש ככה, כי שם אני ארגיש ככה, כי שם... עכשיו, אבל אתה אומר, ומה קורה אם בן אדם אומר, אני רוצה לנסוע לסין, כי אני רוצה לחוש הפתעה. אני רוצה שאולי יפתיעו אותי, אולי אני לא יודע מה אני רוצה, אבל אני רוצה הפתעה, תחושה חדשה. נכון? נגיד שמישהו יגיד לו, כי אני רוצה לנסוע לאיזה מקום בשביל לחוש הפתעה, אני רוצה לראות תחושות שיפתיעו אותי. אז קודם כל, מה שאתה מחפש זה תחושה של הפתעה. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, אם אתה רוצה הפתעה בתחושות, מה שאתה צריך לעשות זה להטיל ספק בתחושות הקיימות. זה גם קשור לרמה מעשית. אם אתה לוקח את התחושות הקיימות, אני אשאל את עצמך למה אני מרגיש את זה, אז אתה תחשוב בהתחלה שאתה עומד להשתגיע, תגיד מה זאת אומרת, ככה וככה, ותגיד לא, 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 למה, למה, למה? אם אתה תאפשר לעצמך להשתגיע במובן של לצאת מהדפוסים הקיימים, אתה פתאום יכול להרגיש תחושות שבחיים לא חשבת שאתה יכול להרגיש אותן לגבי דברים רגילים. ואז, ואם אתה כבר תדע את זה... תמחיש את זה. לדוגמה, נגיד שמישהו מאחר, את קובעת פגישה והוא מאחר. אז את מרגישה כעס וכו' וכו'. האם ידעת שאת יכולה אולי ליהנות מזה, להגיד וואו, איזה כיף לי שהוא איחר. כאילו תאחר פעם, בא עוד פעם, אבל אל תגיד לי מראש, כי אז אני כבר אתה לא תאחר, אני רוצה שאתה תקבע איתי ותעשה דווקא הפוך. אז אני אומרת, לא, אין אפשרות לחוש כזה תחושה, נכון? אתה מכיר? אני אומר, שאם את תשאלי את עצמך מספיק פעמים, למה אני אומרת שאם הוא מגיע, שאם הוא מאחר זה רע, למה? ככה וככה וככה, אבל למה ככה וככה, ולמה ככה וככה, למה ככה וככה, פתאום המוח שלך יכול להגיד, רגע, אולי זה בכלל כיף שהוא מאחר, וזה בכלל טוב שהוא מאחר, זה בכלל נותן לי דברים טובים שהוא מאחר. מבינה? זאת אומרת, שאם אתה רוצה להיות מופתע, אם אתה נוסע לשם כדי להיות מופתע, אתה יכול להפתיע את עצמך גם בלי לנסוע לשם. פשוט תיקח את מה שאתה בטוח שאתה מרגיש, קח את מה שאתה מרגיש. בן אדם שאומר, אני רוצה להיות מופתע, זה בעצם אומר, אני לא טוב לי מה שאני מרגיש, אני רוצה תחושה חדשה. אז תיקח את מה שאתה מרגיש כרגע, תשאל את עצמך למה אני מרגיש את זה, האם אני חייב להרגיש את זה? ואם אתה תעשה את זה, אתה פתאום תגלה רגשות חדשים. הרמה שלי הייתה קצת אחרת. בעיקרון... יוצאים תוך כדי הנחה שבעצם אנחנו כבר יודעים הכל, ואנחנו בעצם... מי אמרת, אנחנו יוצאים מנקודת הרחוק. אני כבר יודע הכל, ואני רק חושף את זה בתוך התודעה שלי. אני יודע כבר איך זה בהוואי, אני יודע איך זה בים. אוקיי. אז זו השאלה. לא העניין של ההפתעה. השאלה היא איך אני מגיע לשם בלי שאני רואה את זה במציאות. למשל, הוואי זה כבר מוגדר אצלו. איך אני מגיע למשהו לא מוגדר? לא הבנתי את השאלה. הוואי. הוואי זה מקום שכבר מוגדר אצלו. מה זאת אומרת מקום שמוגדר אצלו? הוא כבר טעם את הוואי, יש לו כבר אסוציאציות עם הוואי. הוא היה בוואי? בהנחה שהוא כבר היה שם או בהנחה שלו? הוא לא היה בוואי, אבל הוא שמע על הוואי, הוא ראה את החולצות של הוואי. אוקיי. יש לו כבר הרגשה של טעם של המקום הזה. אוקיי. יפה, אז את הטעם עצמו הוא יכול לייצר אותו בלי המקום. נכון. אז השאלה שלי היא אם הוא יכול לייצר את הטעם של מקום לא נודע. לא הבנתי. אתה רוצה לייצר תחושה של לא נודע? אם הוא יכול להגיע למקום לא נודע, ל-XYZ, מקום שהוא XYZ, שאף בן אדם לא מכיר. גלקסיה. ואני לא יודע אם יש שם לבה או יש שם ים, לא ברור מה יש שם. אבל רגע, אבל בשנייה שהוא יגיע לשם, באותו רגע הוא כבר לא יחוש את הלא נודע, הוא כבר יודע מה יש שם. לא הבנתי, אתה אומר, אתה רוצה שהוא ייצר תחושה של סקרנות. נכון שאנחנו, בהתחלה השאלה שלו הייתה להפריד את האני מהגוף. ואז האני מגיע להוואי. אז אני אומר שאני אגיע לאיזשהו מקום לא מוגדר. לא איזו תחושה? כי הוואי זה מקום מוגדר. הוא אומר לי, אני רוצה להגיע ל-X. למה אתה רוצה להגיע ל-X? איזו תחושה יש ב-X זה שאתה רוצה? מה התחושה? איזה תחושה אתה רוצה לייצר? תחושה של לא מוגדר, תחושה של מה אתה רוצה? מה? מגיע למשהו מוגדר. אז אני רוצה להגיע למשהו לא מוגדר. כי אתה רוצה מה? כי אתה רוצה להרגיש משהו לא מוגדר? בוא נגיד שאני רוצה, כמו אורי גלר, לגלות איפה יש נפט. סתם. עכשיו נתחיל לסרוק את כדור הארץ. זה כדור שם. אני רוצה לסרוק את כדור הארץ. עוד פעם, מההתחלה. מההתחלה רגע אחד. למה ש... נגיד שהוא אומר לי, אני רוצה X. אני אומר לו, למה? כדי להרגיש חופש, כדי להרגיש זה, כדי להרגיש זה, בסדר? עכשיו, אתה אומר שמה הוא ייתן לי תשובה? אני רוצה לנסוע ל-X או Z כי... בשביל... אני אומר שהוא שואל שאלה, להגיע ל-X או Z, כן. ואני אומר לו, אני רוצה להגיע ל-X או Z,
בלי שיש לו איזושהי אסוציאציה ל-X-Y-Z. אבל אין דבר כזה, אבל אין דבר כזה. בן אדם לא אומר אני רוצה לנסוע לאיזשהו מקום כשהוא לא יודע על זה כלום. בן אדם לא אומר אני רוצה לנסוע למשהו כשהוא לא יודע על זה שום דבר. אלא אם כן הוא מצפה מזה למשהו, עובדתית. נכון, אז שאלה שלי היא קצת אחרת. אז מה השאלה? השאלה שלי, אם יש לו אפשרות להגיע למשהו בדמיון, משהו שהוא איזשהו קצה אור שכבר קיים אצלו, איזשהו משהו שמוגדר, האם הוא יכול, בלי שהוא יודע שום דבר, בוא נניח הוא איבד את ההכרה, הוא לא יודע מה זה ה-Y בכלל, אין לו שום אסוציאציות עם ה-Y, האם הוא עדיין יכול להגיע ל-Y? במחשבה. בלי שום קשר, בלי שום דבר, כמו הוא עכשיו נקי, הוא עכשיו אחרי הפורמט. הבנתי, אם נניח הרי לא היה הוואי, לא היה לו הגדרה של מה זה הוואי בכלל. אני לא הבנתי. עוד פעם, משנה. את חושבת שזה לא משנה? איזה שאלה משנה? את חושבת שזה לא משנה? כן, אני חושבת שזה לא משנה. זכותך. עכשיו הוא חושב שזה כן משנה. בוא נבין מה הוא אומר. אני אנסה לתת לו תשובה. שכחתי מי, איפה אני נמצאת, שכחתי. אמרתי, זה לא משנה. הוא חושב שזה כן משנה. תסביר את השאלה עוד פעם. אם לדוגמה, קרה מצב שבן אדם שכח הכל ולא יודע כלום, כאילו נולד מחדש. נניח נולד עכשיו, אבל אמרנו שיש לו בתת מודע את כל התחושות כבר, לא? הכל יש לו שם. יש לו, הלאה. איך הוא שולף עכשיו את הוואי? איך הוא עכשיו עושה טיסה להוואי? סתם. הבנתי, אתה אומר, אתה אומר איך מישהו... אני אומר לו, אתה חייב להגיע להוואי. רגע, אבל זה מה ששאלת קודם גם כן? הבנתי, הבנתי, אתה אומר לו, אתה חייב להגיע לוואי, הוא אומר, וואי, אני רוצה, אני מדליק אותו על הוואי, הוא רוצה להגיע לוואי. מדליק אותו על הוואי? אני מדליק אותו על הוואי, אבל אני לא אומר לו שום דבר על הוואי. אז אתה גם לא יכול להדליק אותו על הוואי. מדליק אותו פירושו משדר לו ששם יהיה טוב. אם אתה באמת, אם אתה תגיד לו, אתה צריך להגיע לוואי, הוא לא יודע על זה כלום, הוא באמת לא יכול להגיע לשם. או שהוא כבר מגיע לשם, כי אתם שהוא לא יודע על זה כלום, אז הוא חווה את הלא יודע כלום. תסביר לך עוד פעם, אתה אומר איך מישהו, אם מישהו שלא יודע שום דבר על המקום, האם הוא יכול לייצר את התחושה של המקום? כן. נכון? אז מה התשובה? התשובה היא שכן. זאת השאלה בסוף. השאלה היא כזאת, בוא ננסח את השאלה שלך מחדש. אתה אומר, תראה, אם אני יודע מה זה הוואי, אז אני יכול לרוץ שם את התחושה ולדמיין פה את התחושה של שם. אבל מה קורה אם אני לא יודע שום דבר על המקום? האם אני יכול ליצור לעצמי פה את התחושה שתהיה לי שם, אם אני לא יודע שום דבר על מה שקורה שם? נכון? עכשיו, ואז נשאל שאלה, אבל למה שהוא ירצה את זה? אז אתה אומר, נניח שהוא ירצה את זה, נניח שהוא הלך ברחוב, ראה וואי, ואמר, כן, אני רוצה, אבל אתה לא יודע כלום על הוואי, למה שתרצה? ונניח שהוא רוצה. נניח שהוא רוצה, במקרה רצה לנסוע לוואי, בלי שהוא יודע כלום על הוואי. זה אולי ירגיש טוב. לא, יש תשובה לשאלה, התשובה פשוטה, כן. התשובה כן, התשובה כן. למה? כי שואלים אותי, כי אומרים לך, אוקיי, תדמיין מה האפשרויות שיכולות להיות בהוואי. איזה אפשרות היית רוצה להרגיש? אם היית יודע שאם תיסע להוואי, תרפו אותך זאבים, היית נוסע להוואי? לא. איזה תחושות טוב, מה היית רוצה להרגיש בהוואי? איזה בשביל מה אתה רוצה להגיע להוואי? גם אם אתה לא יודע על זה כלום, אבל... ואם הוא אומר לו, אני רוצה ליצור תחושה של לא ידוע. תחושה של לא ידוע, כבר יש לך. אתה. שאלה. נניח שאני יכול... אז זה שאלות פעם, מה השאלה? השאלה שלי היא בעצם... אני אלך, כן. דבר, דבר. אני מאמין... אם אתה מאמין זה טוב. אני מאמין ש... כשבן אדם נוצר, הוא כבר מכיל את הכל. מכיל את הכל. הוא כבר מכיל את הכל והוא מכיר את הכל. כולל הכל. כולל הכל. אוקיי. ואז בעצם, המציאות בעצם עושה לו חשיפה של משהו שהוא כבר מכיר. המציאות? זה לא הגיוני? נניח, נו, אז מה השאלה? אז אני אומר... מה מהות השאלה? אז איך להגיע לשם בלי המציאות? איך להגיע? להכיר את זה לפני המציאות. כאילו שמה, שלא יהיה טריגר מהמציאות להרגיש את מה שבמילא נמצא אצלו? אני אסביר מה הוא שואל, הוא אומר כזה דבר. בן אדם נולד, יש חוויות שעוד לא חווה. אז במהלך החיים הוא חווה את החוויות האלה. כי המציאות מתקילה אותו בחוויות האלה. אתה שואל האם הוא יכול לדעת, אתה שואל ככה, האם הוא יכול נגיד לדעת מה הוא ירגיש במקום מסוים, בלי להיות במקום מסוים הזה, לפני שהוא במקום מסוים הזה. בלי שהוא יודע שזה בעיה. בלי שהוא יודע שיש את המקום הזה בכלל.
האם לדוגמה בן אדם תיאורטית יכול במשך היום לחוות חוויה של הייתי בהוואי בלי שהוא בכלל לדעת שיש דבר כזה הוואי? תשובה, כן. למה? זה לא הוואי, זה לא ממש הוואי. לא, שזה יהיה בדיוק כמו הוואי, בדיוק כמו הוואי. כמו כרטיס גירות כזה. תשובה, כן. למה כן? כי להוואי יש מהות. מה חווים בהוואי? משהו מסוים, אבל את אותו חוויה של הוואי אתה יכול לקבל גם דרך משהו אחר. עכשיו, כשאתה תהיה בהוואי, אתה תגיד, כן, כבר חוויתי את זה קודם. אבל יכול להיות שחווית את התחושה הזאת קודם בדרך אחרת. לא, זה לא הוואי. זה לא הוואי. אתה מקשר את זה להוואי, אתה מרגיש טוב, אתה מקשר את זה לסיטואציה שאתה... אם את חווה תחושה, ופתאום את חווה את התחושה הזאת עוד פעם במקום אחר, אתה אומר, בסדר, נו, כבר חוויתי את זה פעם. את שותה מים, את חווה תחושה. אז את שותה עוד כוס מים, ואז את חווה את אותה תחושה, אז מה את אומרת? הכוס מים הזאת, זה כמו הכוס מים הקודם. אבל איך ידעת, זאת אומרת שבכוס מים הזאת כבר חווית את התחושה שאתה חווה בכוס מים הבאה. לפני ששתית את הכוס מים הבאה. יש לך שאלה? לא, נכון, לא, רגע, שנייה, הוא. אתה. נניח שאני יוצא מהגוף, מגיע להוואי, חש תחושה מסוימת, אוקיי? ומישהו אחר נסע ונמצא בהוואי. שנינו חוזרים פה לארץ. הוא שואל לי, תגיד לי, ראית את המגדל הזה שם? ראייה זה חוויה, אוקיי? חוויית הראייה. האם אני אראה את המגדל, אם אני... אז מה התשובה? נגיד תשובה, תגיד לי, כמה חלונות היה במגדל? אז ברמה אינפורמטיבית, אתה לא יודע כמה חלונות היה במגדל, אבל אם אתה אומר, תגיד לי, מה הרגשת כשראית את החלונות? הרגשתי יצירת אומנות מדהימה, וזה חיבר אותי לשורש העין, והרגשתי מחובר לקרקע. וגם אני חוויתי את זה. את הצורה לא, במהות כן. מה? בצורה לא, במהות. ראית את המגדל ההוא? מה זה משנה אם ראית את המגדל? תגידו, מה זה משנה כמה חלונות יש במגדל? לא, זה התחלקות. מה? לא, ראית את המגדל? מבחינה חווייתית אומר לו, כן, ראיתי את המגדל. כן, ראיתי את המגדל. אבל שאלה באמת ראיתי. בחוויה שלך, כן. בחוויה, כן. כי מה יש בלראות מגדל? מה זה מגדל? מגדל זה צורה. צורה, כן. ראית את הצורה הזאת? אה? אם אני לא ראיתי את הצורה הזאת, והוא ראה את הצורה הזאת, אז יש פה... מה, אתה חושב שיש לו יתרון עליך על זה שהוא ראה את הצורה? לא, שום יתרון. אז מה זה משנה אם ראית את הצורה או לא? אז התשובה תהיה מה, אם שאלתי את השאלה הזאת. לא הבנתי, לא הבנתי את השאלה. אתה סיפרת לו, תקשיב, דימנתי שאני בהוואי, ואז הוא בחווה. לא דימנתי. הוא יגיד, תשמע, ראיתי בהוואי. הייתי אומר לו, כן, גם אני. יופי, ראית את המגדל ההוא? איזה מגדל? אבל לא בטוח שהייתם באותו הוואי. יכול להיות שהוא היה בהוואי וחווה משהו אחד, ואתה שדימנת שאתה בהוואי, חווית משהו אחר. לא, אבל זה נראה כל כך בולט שמי שנמצא שם, כולם... אני לא אמרתי לך, אני לא אמרתי לך שאתה תהיה בהוואי. אמרתי לך שעם כל מה שאתה יכול להשיג בהוואי, אתה יכול להשיג פה. לא אמרתי לך שאתה תהיה בהוואי ספציפי. לא אמרתי לך שאתה פיזי תהיה בהוואי. כדי לחוש. הוואי שלך הוא הוואי שונה מהוואי שלו. אני לא אומר לך שאתה תהיה בהוואי פיזית, אני אומר לך שהתחושות הטובות שיכולות לצאת לך מהוואי, אתה יכול להרגיש אותן פה. אבל חלק מהתחושות זה ראייה, לא? חוש ראייה. לא. ראייה זה טריגר שמפעיל אצלך תחושה פנימית אחרת. אבל הראייה הזאת גורמת לי לראות בצורה מסוימת. באמת. והצורה הזאת גורמת לך להרגיש תחושה מסוימת, ואת התחושה הזאת אתה יכול להרגיש בלי לראות את הצורה דרך זה הבא. מי אמר שאני רוצה להרגיש את זה, את התחושה? אז מה אתה רוצה? אתה רוצה לראות ספציפית את הצורה ששם? כן, לראות את הצורה. אם ההגדרה של לראות זה בעין של הגוף, אז צריך עם הגוף להיות שם. אז זה השאלה, אני יכול לראות בלי הגוף. לחוש את התחושה של הראייה בלי הגוף. אתה מראש מגדיר של לראות זה עם הגוף. לא. זה מה שהניסיון שלי היום אומר, שלראות אני צריך גוף. שאלתי אם אפשר לראות בלי הגוף, לראות, לחוש, טעם, חום, קור, בלי הגוף. רגע. זה שאלה. אני יכול לחוש. אתה שואל האם טכנית ניתן את אותו תחושה של הגוף, לחוש בלי הגוף. ולת אותו תחושה בדיוק, כלומר שאם הוא ראה ברמה אינפורמטיבית שהוא יכול לספר מה המספר של הרכב, שאתה תוכל לספר מה המספר של הרכב. נכון? כן. אז קודם כל יש כאלה שיגידו לך שכן. טכנית.
יש הם קוראים לזה, איך הם קוראים לזה? טלפתיה. קוראים לזה מסע אסטרלי. אסטרלי. ככה קוראים לזה, נכון? יפה. אבל זה אולי סיפורים. ומה האמת? לא יודע. אז קודם כל, ברמת הסיפורים, קודם כל טכנית, טכנית זה עוד לא הוכח מדעית. קודם כל נתחיל ככה, האם יכול להיות שזה יכול להיות? יכול להיות. תאמר על היכול להיות. אוקיי. האם זה יכול להיות? יכול להיות. האם יכול להיות שציפור תטוס בשמיים, שתעוף בשמיים? יכול להיות. יכול להיות שיגיעו לירח? יכול להיות. תיאורטית יכול להיות. אתה יכול להוכיח לוגית שזה לא יכול להיות? אתה לא יכול כרגע להוכיח שזה לא יכול להיות, ולכן אולי זה יכול להיות. האם זה הביא לך תועלת נוספת? לא בהכרח. זה בטוח שלא, זה בטוח שלא. למה פשוט? לא, לא, אני אסביר לך למה לא. אני אסביר לך למה לא, כי זה פשוט, זה פשוט ישנה את כללי המשחק, אבל אתה תהיה בנקודת ההתחלה. פשוט כל הרצונות שלך יתחלפו, הרצונות שלך יגדלו, ויבצרו לך רצונות אחרים, ויהיו לך חסרונות אחרים, ומטרות אחרות, כאילו, אתה תהיה על אותו סך הכל של רצונות ויתרונות וחסרונות, רק בפרספקטיבה אחרת. אתה מבין, קודם כל, כאילו, אתה תהיה אותו דבר, אתה תגיד, וואי, יש לי עוד יכולת. יש לך עוד יכולת, יש לך עוד רצון, עוד רצון, עוד מטרה וכו'. עכשיו, ברמה העובדתית, לפחות לפי מה שאני יודע, זה עוד לא הוכח שזה אפשרי ברמה הטכנית. האם יש אנשים שאמרו שזה אפשרי? כן. האם הם בטוחים שזה אפשרי? לטענתם כן. האם זה אפשרי? טכנית. עוד לא הוכח ברמה, כמו שהמנורה עובדת שהיא עובדת, עוד לא הוכח ברמה הזאת שזה עובד. בסוף עכשיו את הסיפור, מישהו שסיפר לי שהוא ראה שמישהו יצא מהגוף וזה וזה, אמרתי לו כן, ואוכל לפתוח את הדלת מבפנים, אין בעיה, תסגור אותו מחוץ לבית, שיבוא מבפנים שיפתח את הדלת בלי הגוף. זה הוא לא יכול, למה הוא לא יכול? אם אתה יכול לצאת מהגוף ולעשות את הפעולות בלי הגוף, אז בבקשה, תיכנס מהדלת, תפתח את הדלת. לך פיזית, לך פיזית. תראה, טכנית זה גם לא מסובך להוכיח שאי אפשר, אוקיי? תכניס מספר לכספת, קח מספר אקראי מהמחשב, שים לב, קח מספר אקראי מהמחשב, תכניס אותו לכספת, תגיד לו, תצא מהגוף, תביא לי את המספר. יכול, שמעת על מקרה שקרה? יש וידאו שזה קרה? עד כה לא נתקלנו, האם יכול להיות שתאורטית זה יכול להיות? יכול להיות. האם זה הוסיף לך משהו? לא. כי זה בסך הכל יגדיל את היכולות שלך, אבל אם זה מגדיל את היכולות, זה כאילו מילא לך חסרונות, אבל זה גם מצא לך חסרונות חדשים. זה כמו נגיד שכשהיית ילד, אתה חשבת, אם אני יותר גבוה, אני אוכל לעשות יותר דברים, מה זה יותר גבוה? עכשיו אתה רוצה להיות עוד יותר גבוה. אתה הבנת את התשובה? כן, כעת לא חשוב לי אם יש תועלת או לא. אלא... רמת הסקרנות. זה לא האמת. כי אם אתה תסתכל עמוק עמוק, זה לא מעניין אותך הסקרנות, לא אותך מה התועלת שאתה יכול להשיג מזה. כי בראש שלך אתה אומר, כן, כן, לא, אני, אם יתנו לי את זה, אני כבר ימצא את התועלת. אבל זה לא לך. אני נחש את מספרי לא טוב. למה? אני מסביר, אתה תוכל להיכנס לתוך כספת של מישהו, לראות מה כתוב בפרטים, ולהבין את האינפורמציה, נכון? אבל טכנית, עד כה לא נשמע בלעד שזה אפשרי, ואני מוסיף לך יותר מזה, שגם אם זה אפשרי, זה לא משנה לך. עכשיו, אם צריך לצורך הפרטים,